אנחנו בשיעור הזה ניתן בעזר השם לרפואת יעקב בן שמחה, להצלחה ורפואת לאה בת מלכה, משפחת הרמון, רותי בן אורלי, ולרפואת הרב סטבסקי, שמאוד היה חביב על הרב עליו השלום, מאוד היה אהוב על הרב עליו השלום. הרב דניאל דוב סטבסקי, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה בתוך כל שאר חולי ישראל. אל נא רפן עלה, אל נא רפן עלה. יהי רצון שזכות הרב תגן בעדו, שיהיה בריא וחזק ברמה חברה ושסג ידע, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אנחנו בשבוע הבא, בעזרת השם יתברך, נזכה להיות בראש השנה. זה יום הכי שמח שיש, שמח בפנימיות, אבל שמח מאוד. כתוב על ראש השנה, שאנחנו מזכירים, לכו אשתו, אכלו משמנים ושתו ממתקים, ושלחו מנות לאין נכון לו, כי גדול היום להשם, חדוות השם עם העוזכם. זה יום מיוחד, יום גדול להשם, יום שיש לו הרבה מעלה, ואנחנו היום קצת ננסה ללמוד על, גם על ההלכות של היום הזה, ובעיקר על המשמעות של ההלכות של היום הזה, של התפילה של ראש השנה, תפילת מוסף של ראש השנה, מה המעלה שלו. ויהי נועם השם אלוקנו עלינו, מעשה ידינו כהנה עלינו, מעשה ידינו כהנהו. אנחנו בתפילה של ראש השנה מזכירים את תקיעת השופר. יש מזכירים את תקיעת השופר גם במילים וגם במעשים. אנחנו תוקעים בשופר גם במלכויות, גם בזיכרונות, גם בשופרות. זאת אומרת, שלוש, יש 10 פסוקים של מלכויות, תוקעים שופר, זיכרונות תוקעים שופר, שופרות תוקעים בשופר, ונדבר בהמשך למה. אבל ב-10 פסוקים של שופרות, יש שני סוגי שופרות. צריך לשים לב. יש שופר שאנחנו תוקעים בו. בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך השם. או תקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו. זה השופר שאנחנו תוקעים בו. ויש גם פסוקים, רוב הפסוקים בעצם, הם לא השופר שלנו, אלא השופר של הקדוש ברוך הוא. שופר של מעלה. וכך כתוב בספרי. מה ראו חכמים לומר מלכויות תחילה ואחר כך זיכרונות ושופרות? אלא המליכהו עליך תחילה, ואחר כך בקש מלפניו רחמים, זה זיכרונות, כן? זכרתי, הבן יקיר לי אפרים, עם ילד שעשויים, כי מדי דברי בו זכור הזכרנו, על כן אמו מאי לו רחם הרחמנו נאום השם. הזיכרונות זה זיכרונות של רחמים. ובמה? בשופר של חירות. בשופר של חירות אנחנו זוכים גם למלכויות, וגם לזיכרונות, כן? ואין שופר אלא של חירות, שנאמר, והיה ביום ההוא יתקע בשופר הגדול. אבל אני יודע מי תוקעו, מי תוקע בשופר הגדול? תלמוד לומר, והשם אלוקים בשופר יתקע. ועדיין אין לנו יודעים מהכן תקיעה יוצאת. איפה המקום התקיעת השופר הגדול? כתוב, זה שנאמר, כל שעון מאיר, וכל מאכל, כל השם, משלם גמול אויביו. זאת אומרת, התקיעת שופר הגדול של הקדוש ברוך הוא, מאיפה היא יוצאת? מירושלים. כן? אז אם נשים לב בתפילה של ראש השנה, אנחנו מזכירים שופר הגדול של הקדוש ברוך הוא, לכמה דברים. קודם כל, כמו הפסוק הזה, זה הפסוק של קיבוץ גלויות, והיה ביום הוא יתקע בשופר הגדול, ובאו העובדים מארץ אשור, הנדחים מארץ מצרים, ושופר אחד. יש שופר שאנחנו מזכירים בתפילה, זה כמו מעמד הר סיני,
שזה כנגד והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים, השופר שאומר, השם הוא המלך, השם מגיע. יש שופר, שאנחנו מזכירים אותו בתפילה, שהוא קידוש השם לעיני כל חי. זה פסוק שאומר, כל יושבי תבל ושוכני ארץ, שוכני ארץ, כנסונס, הרים תירוך, את כל השופר תשמעו. אז זה שופר של קידוש השם, שכל העולם כולו רואה את קיבוץ הגליות, כנסונס, הרים, את כל השופר. ויש שופר שהוא נקמה בגויים. השם עליהם יראה ויצא כברק חיצו, ואדוני אלוהים בשופר יתקע והלך בסערות תימן. אומר הירושלמי, אל תקריא סערות בסמך, אלא סערות בסין. זה עשיו הוא אדום, שעליו נאמר איש שעיר, כן? ועל המלכות שלה אנחנו אומרים, ומלכות הרשעה הזי תראה פרועה, מלכות אדום. Okay. אז יש לנו שני שופרות, שופר שלנו, בחצוצרות וכל שופר הרגיעו לפני מלך השם, יש את השופר שלו, של קיבוץ גלויות, של נקמה בגויים, של קידוש השם עיני כל חי, של השתחוו לפני מלך השם. אומר הזוהר, ביין לנגדה כל שופר מטאטה, אנחנו צריכים לתקוע מכל שופר מלמטה, והוא קלה סליק לאלה. הוא הקול הזה שאנחנו תוקעים בשופר, עולה למעלה. כדין התער שופרה אחרא אילאה. מהתקיעת שופר שאנחנו תוקעים, מתעורר השופר העליון. והתער רחמה והסתלק דינה. מתעוררים הרחמים ומתבטלים הדינים. ובהדי קלין דלקטה, ובקולות של שופר של מטה, יאבין ישראל חלה לאלה. נותנים ישראל כוח למעלה לשופר שמה. אנחנו בתקיעת שופר שלנו, יותר נכון, לא בתקיעת שופר שלנו, בשמיעת שופר שלנו. כמו שאתם יודעים, עיקר המצווה בראש השנה זה לשמיע כל שופר. שמיעת השופר שלנו, היא נותנת כוח לשופר של מעלה. ויש דבר מאוד מעניין, כן? להבין לעומק את הסיפור של תקיעת שופר, אז כותב רבי יונתן אייבשיץ, בספרו יערות דבש, הוא אומר, למה תוקעים בשופר בראש השנה? הוא אומר, כתוב, שראש השנה זה יום שבו נברא האדם הראשון. זה היום, תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. כן? ואיך הקדוש ברוך הוא נפח באדם הראשון נשמת חיים? כתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם הנפש חיה. אז הקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת, מאן דנפח, מדילה נפח. אדם נופח, הוא לוקח אוויר מעצמו, ונותן אותו באדם שהוא מנשים אותו לחיים. כך הנשים אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון בבריאת העולם. אז הוא נפח בתוכו, היה כמו, אדם הראשון היה כמו שופר, כלי חלול, אלוקים נותן לו, ויהי האדם לנפש חיה, מה אומר התרגום? רוח ממללה. הנפיחה שנופח הקדוש ברוך הוא בתוך האדם, גורמת לא לדבר. זה כמו שופר, האדם הוא כמו שופר, נופחים בו, הוא מדבר. מתחיל לדבר. כך אומר רבי יונתן אייבשיץ, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, יסביר לנו דבר פלא גדול. אנחנו בליל ראש השנה, כבר בתפילת ערבית מתחילים להזכיר את כל התוספות שמזכירים בתפילת 18, נכון? מהם התוספות? הראשונה לכל הפחות, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. למה אנחנו מזכירים את זה? מכיוון שביום הזה אנחנו זוכים לחיים, כי ביום הזה הקדוש ברוך הוא נופח בנו נשמת חיים. כך כותב השם שמואל, צריך כל אדם להיות בעיני עצמו כמו אדם הראשון, שהיה כגולם בשעה שבראו.
וכל השופר יהיה כאין מה שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים. אדם צריך להרגיש, אני מתחיה מהשופר. השופר זה נשמת החיים שהקדוש ברוך הוא נופח בנו. השופר של שאנחנו שומעים עכשיו, זה הד לשופר של מעלה. כי בכל ראש השנה מתחדשת חיות פנימית בתוך כל אחד מישראל, והוא מקבל הנשמה מחדש באמצעות שמיעת קול השופר. כך כותב האדמו"ר מאמשינוב, היה אחד מגדולי החסידות בספרו שם שמואל. וזה דבר מאוד מאוד חשוב. עוד פירוש יש, עולה לפני עוד פירוש. אם אנחנו מבינים שתקיעת השופר נותנת חיות, הרבה דברים נבין. למשל, כולנו זוכרים את התקיעות של תקיעות שופר של מעמד הר סיני, נכון? כן? אז שם כתוב שבמעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא יחיה את עם ישראל. הם היו פצועים, חבולים מגלות מצרים. הקדוש ברוך הוא, כל מי שהיה עיוור, ריפא אותו. כתוב, כולם רואים את הקולות. כל מי שהיה חיגר, הקים אותו על רגליו. כן? ואז כתוב, כל העם עומדים. כל מי שהיה חירש, התרפא. הקדוש ברוך הוא יחיה אותם. גם כתוב, שהקדוש ברוך הוא הוריד טל שעתיד להחיות בו מתים, והחיה אותם בכל דיברה ודיברה. יצאה נשמתם, והוא מחיה אותם. זאת אומרת, גם שם תקיעת השופר שהייתה במעמד הר סיני, מה היא עשתה? היא ויפח באפיו נשמת חיים. גם כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, והתייצבו בתחתית ההר, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, חלילה, קבורתם שמה, נכון? זאת אומרת, בזה שהם מקבלים את התורה, הם זוכים לחיות מהקדוש ברוך הוא. גם כתוב, ארץ יראה ושקטה. למה יראה, הגמרא אומרת, ולמה שקטה? בתחילה יראה, אחר כך שקטה. מלמד שיתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית, ואמר להם, אם ישראל מקבלים את התורה, אתם מתקיימים, ואם לאו, אני מחזיר אתכם את אור ובואו. לכן העולם ירא, פחד. זאת אומרת, במעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא משפיע חיים לעולם, ויפח באפיו נשמת חיים. איך הוא עושה את זה? שוב עם השופר. וגם, כותב האמרי האמת, דבר מעניין, היה כזכיר, נתנו איזה שיעור בפסח. פסח, אתם זוכרים, יש את ה... אנחנו קוראים את חזון העצמות היבשות של יחזקאל. בחזון העצמות היבשות, כתוב שיחזקאל רואה את כל העצמות מתלקטות, ואור ובשר וגידים, נכון? בגמרא אומר רבי יהודה, רבי יהודה בר אילאי, אומר רבי יהודה, מה שראה יחזקאל זה אמת ומשל היה. מה פירוש? אומר רש"י, מרמז להם על הגלות, שזה כמו אדם שמת וחוזר וחי, כך ישוב ישראל מן הגלות. למה? שישראל בגלות הם כמו מתים. אפילו אם אדם גר בניו יורק ויש לו מיליון דולר בחודש, הוא כמו מת. עם ישראל הוא כמו מת. שנאמר, הושיבני במחשכים כמתי העולם. הגלות היא כמו מוות לעם ישראל. כן? וכשהם חוזרים לארץ, הקדוש ברוך הוא מחיה אותם. לכן כתוב, נתתי רוחי בכם וחייתם, והנחתי אתכם על אדמתכם, וידעתם כי אני השם, דיברתי ועשיתי נאום השם. קיבוץ גלויות זה תהליך שהקדוש ברוך הוא מחיה אותנו, מוציא אותנו מן הקבר של הגלות, אוסף אותנו לארץ, אור, גידים, בשר, עצמות, וויפח באפיו נשמת חיים, נתתי רוחי בכם וחייתם. לכן קיבוץ גלויות הוא נמשל לתקיעת שופר. למה? כי תקיעת שופר זה ויפח באפיו נשמת חיים. אנחנו רואים דבר מעניין, זה תקיעת שופר כמו ש
אומר השם ישמור, אדם צריך לכוון שהוא בתקיעת שופר מקבל חיות מהקדוש ברוך הוא. גם מי שמסתכל בלשם ייחוד שכותב גאון עוזנו תפארתנו בעל הבן איש חי, הוא מביא את הפסוק שאנחנו אומרים באור פני מלך חיים. מה זאת אומרת? יש הארת פנים מיוחדת של חיות שנמשכת לעם ישראל. מי שיסתכל בלשם ייחוד שמה, כל הלשם ייחוד בנוי על זה. בנוי על זה שהקדוש ברוך הוא משפיע חיים, והיפח והפעם נשמת חיים, זה ההשפעה הגדולה שאנחנו זוכים לקבל בראש השנה. עוד יש דבר מאוד חשוב להזכיר אותו, שהשופר של הקדוש ברוך הוא שונה משופר שלנו. מכם בכמה דברים הוא שונה. קודם כל, זה שופר גדול. השופר שאנחנו תוקעים נשמע פה בבית כנסת, אולי פה בסביבה. סלקה לאלה, עולה למעלה. אבל השופר של הקדוש ברוך הוא נשמע כל העולם, כל יושבי תבל בשוכני ארץ. כנסו נסרים, תראו, חתקו השופר תשמר. ועוד בשופר של הקדוש ברוך הוא יש עוד דבר מאוד חשוב, שלא שומעים אותו באוזן. יש פסוק אומר, וכל העם רואים את הקולות. לא שומעים אותו, אבל מרגישים אותו. מה זה רואים את הקולות? איך רואים קולות? כן? יש פסוק אומר, הוא בשופר גדול ייתקע, זה לא פסוק, נתנה תוקף. וכל דממה דקה ישמע, אבל מלאכים יחפזון, וחיל ועדה יחזון, אתה מתחיל לראות תנועה. אתה לא שומע, אתה לא שומע את התקיעת שופר, אבל אתה רואה קיבוץ גלויות. אז לא שומעים את הקולות, אבל את התוצאה אתה יכול לראות. אתה יכול לראות את התוצאה של, למשל, קיבוץ גלויות. אז יש דבר מעניין, אני ראיתי אותו פעם, ממש שמחתי שמחה גדולה. ראיתי איזה, אחד הספרים שהוציאו חב"ד, הם כותבים שמיד אחרי ששת הימים, הרבי אמר לכמה אנשים, דעו לכם שבמלחמת ששת הימים נשמעה התקיעה הגדולה של השופר של הקדוש ברוך הוא. ככה אומרים. נשמעה התקיעה הגדולה של השופר של הקדוש ברוך הוא. למה? כי מה קרה במלחמת ששת הימים? כמה דברים מאוד חשובים, שזה חמש בחינות שעושה השופר של הקדוש ברוך הוא. אתה לא שומע את השופר, אבל אתה רואה את התוצאה. מה הם? קודם כל, שהם האויבים ברחו. זה דבר פלא. ששת הימים, כל האויבים ברחו. ברחו. אף אחד לא מבין למה ברחו. איך ברחו? טיפול עליהם, מה אתה בפחד? זה כמו שהיה גם בתשח. ברחו. למה ברחו? מה הבריח אותם? כמו שכתוב במלחמת ארם, הקדוש ברוך הוא משמיע קול גדול, כל סנחירי וכל צבאותיו בורחים. אף אחד לא מבין למה הם בורחים. מה קרה? יש לכם צבא גדול, צרים על ירושלים, מה אתם בורחים? השם משמיע קול גדול. עכשיו תבינו, את הקול הגדול הזה, היהודים לא שומעים. כי הם לא קמים בבוקר, גחזי ושלושת בניו, קמים, הם במקרה רואים את כל צבא סנחריב בורח. אם הם היו שומעים את הקול, היו מבינים, לא שמעו, זה לא קול שנשמע באוזן. אבל כל צבא סנחריב בורח, זה קול שנשמע להם בלב, והם בורחים. כך היה בצפת, ברחו כל הערבים, כך היה ביפו, ברחו, כך היה בירושלים, ברחו, למה ברחו? ככה היה בששת הימים, ברחו, למה ברחו? זה התקיעת שופר של הקדוש ברוך הוא. זה מה שהרבי אומר. אתם רואים אתם ברוכים? אתם יודעים שהשם תקע בשופר. גם אנחנו יודעים ש מיד אחרי ששת הימים, אני זוכר את זה בתור ילד, התחילה התעוררות גדולה של תשובה. השתחוו להשם. אני זוכר שעד ששת הימים, מי שזוכר, לא הייתה שום ישיבה של בעלי תשובה בכל הארץ.
לא היה דבר כזה. לא היה מושג כזה בכלל. ופתאום אנשים התעוררו. היה כזה פלא גדול. למה זה? זה מאותו כוח של שופר גדול, שהשתחוו להשם והרקוש בירושלים. גם מיד אחרי ששת הימים, כל העולם התייחס אלינו בכבוד. סיפר לי פעם, מי שהיה יושב ראש הסוכנות, היה שר, שרנסקי. נתן לי שרנסקי, נתן שרנסקי. הוא סיפר את זה, הוא אומר, זה היה דבר מביל. הוא אומר, הוא היה סטודנט במוסקווה. הוא אומר, לא ידעתי מילה אחת בעברית. לא ידעתי מילה אחת בסידור. לא למדתי פסוק אחד בתורה. כל מה שידעתי על היהדות שלי, שאני בסכנת חיים. שאני שונאים אותי, ולא מבין למה שונאים אותי. שבשביל להישאר באוניברסיטה, אני צריך להוציא ציונים טובים. זה מה שידעתי. כל השאר לא ידעתי כלום. זהו. אומר, והנה מגיעה מלחמת ששת הימים, ואני שומע ששוחררה ירושלים. ואני בחיים לא שומעתי על ירושלים. יודע איפה לא, איפה היא? ומה אכפת לי שוחררה ירושלים? אבל אומר, באותו רגע, התעורר לי איזה כוח עצום בלב. אמרתי, מה אני עושה פה? אני הולך לירושלים. אבל אני יודע, למה באוניברסיטה, במוסקווה, אני מכיר. מי שאומר ירושלים, סיביר. זרקו אותי לסיביר. ובסיביר אני יושב בכלא, ומנסים לשבור אותי, ואני אומר להם, לא, רק ירושלים. ומנסים לשבור אותי, ולנסק אותי, ולשבור את רוחי, ולהוציא לי מהראש את ירושלים, ולא מצליחים. שנים אני יושב שם בתנאים לא תנאים, הם לא מצליחים להוציא את ירושלים מהראש שלי. ואני לא יודע מה זה בכלל ירושלים. בחיים לא שמעתי על ירושלים. פתאום, בוער לי בלב, אני רוצה ירושלים. הוא אומר, בסוף הם נכנעו ושחררו אותי, ועליתי לארץ ונהיה שר בממשלה. גם אדלשטיין סיפר אותו דבר. יולי אדלשטיין, יושב ראש הכנסת, סיפר לי פעם, אומר, אותו דבר. אני לא ידעתי כלום, הוא אומר לי. כלום, כלום לא ידעתי. אבל התקיעת השופר הזאת שנשמעה בששת הימים, עוררה אותו. אני שמעתי פעם איזה יהודי אחד בארצות הברית סיפר לי. אומר לי גם כן, אומר, היה שחקן בייסבול. אומר, לא ידעתי כלום ביהדות, כלום, שום דבר. רק כל היום בייסבול. זהו, הייתי שחקן והרווחתי הרבה כסף, פרסמו אותי לכל מיני קורנפלקס וזה. התפרנסתי מהשטויות האלה. והתעשיר ונהיה עשיר גדול. הוא אומר, ובדיוק כששחורה ירושלים, פתאום נכנס לי בראש ירושלים, אני לא מבין מה יש לי עם ירושלים אני. את מי זה מעניין? אומר, זה נכנס בתוכי, הוציא לי את כל הבייסבול מהראש, ועליתי לארץ ישראל. אם אתה לא מבין איזה כוח לשופר הגדול הזה, שהוא תוקע והוא מעורר, אני מכיר הרבה אנשים, פגשתי בחיים הרבה אנשים, שהתעוררו מאותה תקיעת שופר. אז הוא אומר, סיפר סירנסקי, אומר, אחרי שזה קרה, הגויים לא שנאו אותנו פחות, שנאו אותנו אותו דבר, אבל פחדו מאיתנו, חיבדו אותנו. היה להם כבוד עלינו. זה תקיעת שופר, שאם יוצרת כבוד, מה שחשוב להבין, תמיד חושבים שהתקיעת שופר של המשיח, זה איזה אחד בא עם שופר, תוקע, הנה משיח בא. זה לא זה, ממש לא. זה לא תקיעת שופר חד פעמית. זה תקיעת שופר מתמשכת. לא בקצה, ברגע האחרון, מישהו יתקע בשופר, הנה משיח בא. זה טעות. זה כל הזמן שיש קיבוץ גלויות, התקיעת שופר הזאת קורית. כל מה שאנחנו משתחררים מאומות העולם, חירותנו, תקיעת השופר הזאת נמשכת. אנחנו לא משתחררים ביום אחד. אנחנו בתהליך של שחרור. פעם השתחררנו מהטורקים, אחר כך השתחררנו מהבריטים, אחר כך השתחררנו מהרוסים. גם היום צריכים להשתחרר מהאמריקאים קצת, עוד יש לנו קצת, יושבים לנו על הראש, תבנה פה, לא תבנה שם, יש לנו כל מיני הוראות מהם. תקיעת שופר משחררת את כולנו. נותנת לנו חיים, כל ראש השנה, מקבלים חיות ומזרוקים אותם מעלינו. מקבלים חיות, מולים בארץ ישראל.
תדעו לכם, חצי מעם ישראל עוד בחוץ לארץ. חצי מעם ישראל עוד בגלות. חצי מעם ישראל עוד לא מבין שפה זה ארצות החיים. חצי מעם ישראל. אנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא שיתקע חזק בשופר גדול, שכולם יתעוררו ויעלו. שיתקע חזק בשופר גדול, יסלק את כל אלה שיושבים לנו על הראש. יתקע חזק בשופר גדול, וכולם יגידו השם הוא אלוקים. יתקע חזק בשופר גדול, וכל השונאים שלנו יפלו בושת. כמו שאנחנו יודעים, שתקיעת שופר מסלקת את הרשעה. הלך בסערות תימן. שיש תקיעת שופר שאם, עדיין, ברוך השם, אנחנו נצחים את אויבינו, אבל יש עוד כמה עקשנים. התקיעת שופר צריכה המה מהומה גדולה. צריכים אותה עדיין. עדיין לא נסתיים העניין הזה. עדיין אנחנו צריכים את התקיעת שופר, אנחנו מתפללים. מאוד מתפללים. שזה יקרה מיד. יש הלכה שאומרת, כתובה בגמרא, מופיעה בשולחן ערוך, והיא הלכה שצריכה הסבר. הגמרא אומרת, תקיעות וברכות של ראש השנה ושל יום הכיפורים מעכבות. מה פירוש? אם זה לא נפקמין המעשית לכל אחד מאיתנו, אבל זה חשוב מאוד להבין את זה. הלכה אומרת שאם אתה, אין לך סידור ביד, ואתה מתפלל, ואתה זוכר רק פסוקי מלוכויות, או רק זיכרונות, או רק שופרות, או אפילו אתה זוכר שתיים ולא זוכר את השלישי, אתה לא יכול לברך בכלל. תגיד למה? אני יודע מלוכויות, אני אגיד מלוכויות. יודע זיכרונות, אני אגיד זיכרונות. יודע שופרות, אני אגיד שופרות. למה זה מעכב אחד את השני? מה יש בזה שזה מעכב? כך אומר השולחן ערוך, שאם אינו יודע כולם, לא יאמר מה שיודע מהם, אלא לא יאמר כלום. למה? מה רע בזה שאני אגיד רק שופרות? אני אזכיר את השופרות שהזכרנו עכשיו. קיבוץ גלויות, הפחדת האויבים וכו', להכיר בשם השם, השתחוו להשם, מה רע? אם אני יודע פסוקי הזיכרונות, גם מצוין. רק כל פסוקי הזיכרונות, יש להם מעלה גדולה. מה זה זיכרונות? הזכרנו מקודם. זיכרונות, אנחנו אומרים, השם, ברוך אתה השם, זוכר הברית. זאת אומרת, אלוקים, קראת איתנו ברית, קראת עם האבות הקדושים, קראת עם משה, קראת עם עם ישראל במעמד הר סיני, בניצבים נקרא עוד מעט, קראת איתם ברית בהר גריזים ובהר עיבל, קוראת ברית בכל ברית מילה, כן? והברית שהקדוש ברוך הוא קוראת איתנו, יש 13 דברים שנחרטה עליהם ברית. אלוקים קוראת הברית. אומר רבי יוסף חיים, למה אומרים עננו אלוקי אברהם, עננו פחד יצחק, עננו אביר יעקב, עננו מגין דוד? אומר כי כל התפילות שלנו מסתמכות על הפסוק, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. אז הוא אומר, עננו לא אברהם, כנגד הברית שאלוקים קראת עם אברהם, ופחד יצחק, כנגד הברית שהוא קראת עם יצחק, אביר יעקב, כנגד מה שהוא קראת עם יעקב, והארץ כנגד דוד המלך, שזכה לרשות את הארץ, וכנגד זה כל התפילות שלנו. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא שכחתי את הברית שקראתי עם האבות, ואני אגאל אתכם. ושב השם לוקח את שבותך ולחמך, ושב וקיבצך בזכות ברית אבות. בזכות ברית האבות, אנחנו נגלים. אז אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אתה זוכר הברית. לא כמו שאמרו נוצרים, שאלוקים שכח את הברית איתנו ועשה איתם ברית חדשה, וכל הספר שלהם נקרא ברית חדשה, כאילו אלוקים קראת ברית אבל התחרט, נשבע אבל עשה התרת נדרים.
נשמע וכאילו פוליטיקאי כזה. כן? מתחייב ושוכח. כך הם אמרו. אלוקים מתחייב, נשמע, ואפר את הברית. כך הם אומרים. כך אמרו, עכשיו חזרו בהם. אבל כך הם אמרו עד לפני כמה שנים. 2000 שנה רדפו אותנו, כי הם טענו שאלוקים עשה איתם ברית ולא איתנו. אז אנחנו מברכים כל ראש השנה, ברוך אתה השם, זוכר הברית. מהפור זוכר הברית? זוכר את הברית באהבה. זכרתי, אנחנו אומרים את הפסוק, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אז זה אנחנו אומרים זוכר הברית. על מה אנחנו אומרים זוכר הברית? מה שהזכרנו מקודם. הבן יקיר לי אפרים, ממילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכור הזכרנו, על כן אמו מאי לו, רחם ברחם עלינו השם, שהשם ירחם עלינו. זוכר את הברית ומרחם, זוכר את הברית ואוהב. זה נקרא זוכר. זה זיכרונות. מה זה מלכויות? מלכויות אנחנו אומרים, שהקדוש ברוך הוא, מולך על כל העולם. זה נקרא מלכויות. מלוך על כל העולם כולו בכבודך, וינשא על כל הארץ בעיקרך, והופע בהדר כנוזך, הכל שווה תבל ארצך. אז פעם שמעתי פירוש, זה פירוש כמו נשמע פירוש לילדים, אבל זה פירוש מאוד עמוק. פירוש מאבא עליו השלום, אמר מה כתוב בהלכה שאדם צריך לומר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. אז מה זה ההבדל בין אלוקנו לבין מלך העולם? גם אנחנו אומרים, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד, זה מזכירים את אלוקנו, אחר כך אומרים, מלכות, נכון? ברוך שם, כבוד מלכותו לעולם ועד. מה ההבדל בין אלוקנו לבין מלכות? מה ההבדל? אז הוא אומר משל כזה. הוא אומר משל, אדם, לא עלינו ולא עליכם, נפל, איבד את ההכרה, הדופק מפסיק, לא נושם, מזמינים אמבולנס, נתן, טיפול נמרץ, מה טיפול נמרץ, ורואים אותו שוכב על הרצפה, בודקים דופק, אין, נשימה, אין, מיד עושים לו הנשמה מלאכותית, ועושים לו עיסוי לב, מה לא עושים? עושים כל מה שאפשר, נכון? והנה הבן אדם מתחיל, טיפה, הדופק טיפה חוזר, הנשימה טיפה חוזרת, ממשיכים, נותנים לו כל מיני אינפוזיה וכל מיני סטרואידים וכל מיני כוחות ואולי עירוי דם, ולאט לאט הבן אדם מתחיל לחיות, מתחיל לנשום, מתחיל לקבל כוח, וכשהוא מתחיל לקבל כוח חוזר טיפה הצבע והוא מתחיל ככה לנסות להרים את היד. הרופא רואה שהוא מנסה להרים את היד ולא מצליח, אז הוא נותן לו עוד עירוי ועוד מכת חשמל ועוד כוח, עד שבן אדם יותר מתעורר, הוא כך יותר יכול להרים את היד. והרופא רואה שהוא לא יכול מספיק, אין לו מספיק כוח, נותן לו עוד כל מיני חומרים, עד שהצבע חוזר לבן אדם, והוא כבר פוקח את העיניים, וכבר מתחזק, וכבר קצת מחייך, הוא מצליח להרים את היד, נותן סתירה לרופא. הרופא אמר לו, חצוף, אני החייתי אותך עכשיו. מה אתה נותן לי סתירה? הוא אומר, כשעשית לי עיסוי, לחצת חזק מדי. אבל טוב, אני סוגר את האינפוזיה עכשיו. זה ההבדל בין אלוקנו לבין מלך. אלוקנו זה שכל הכוחות שלנו ממנו. ויפח באפם משמת חיים, זה שאנחנו מחיה אותנו. אבל איך הוא יכול לחיות אותנו? אמרו לו, נכון, אבל אנחנו מורדים בך, אנחנו אוכלים מעץ הדעת. נכון, החיית אותנו, נכון, השם נפח באדם הראשון משמת חיים, אבל שעה אחר כך הוא הולך וחוטא ועושה הפוך. זה אלוקנו,
אבל לא המלך. ואדם צריך לומר בכל ברכה, אלוקנו, מלך. אני מקבל את מה שאתה אומר. לא רק אלוקנו. היום, רוב העולם, מאמינים שאלוקים ברא אותם. יש מחקרים, אומרים, 90 ומשהו אחוז מהאנשים בעולם, מאמינים שיש אלוקים. עושים את מה שהוא אמר? לא תמיד. אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, מלוך על כל העולם כולו, בכבודך. להינשא על כל הארץ בעיקרך. והופע באדר גאון וזך על כל יושבי תבל ארצך. וידע כל פעול כי אתה פעלתו. ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. אבל לא יישאר בזה. לא רק אני הבנתי, אתה עוצרת אותי. אני הכוח שלי ממך, נכון. אבל אני אעשה מה שבא לי. ויאמר כל אשר נשמה באפו השם אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. שכל העולם, לא רק אנחנו, כל כדור הארץ, כל האנושות, 7.5 מיליארד אנשים בעולם, יגידו השם, מלך, השם, מלך, השם, לא יכול לעבד. זה המלכויות, זה הזיכרונות. למה זה תלוי אחד בשני? מוריי ורבותיי, יש בזה משהו ענק, עצום, מדבר אלינו היום, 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 היום. זה הנושא המרכזי בחיים שלנו, זה הסיפור הזה. למה זה מעכב אחד את השני? הסיבה היא, כי יש כאלה שחושבים שהשם מולך על כל העולם, חשבו שהשם מולך על כל העולם, אבל בלי זיכרונות ובלי שופרות. מה זאת אומרת בלי שופרות? בלי קיבוץ גלויות, ובלי שהשם זוכר את הברית של האבות, אמרנו הנוצרים. הם אומרים, השם מולך על כל העולם, אבל בלי קיבוץ גלויות. בלי שעם ישראל תקיעת שופר של ובאו העובדים מארץ אשור ונדחי מארץ מצרים. בלי שהשם זוכר את הברית של אברהם, יצחק ויעקב. אין מלכויות כאלה. תשכחו. אין מלכות בלי זוכר הברית. אין מלכות בלי קיבוץ גלויות. למה? מי שקרא את הכתבים של הרפורמים לפני 150 שנה, הם אמרו, כן, הברית שאלוקים קראתי מעם ישראל קיימת. קיימת. השם ימלוך על כל העולם, קיים. נקים בית כנסת, נתפלל שהשם ימלוך על כל העולם, בראש השנה, אבל קיבוץ גלויות אין. אומרים להם, מי שאומר מלכויות, ואפילו אומר זיכרונות, אבל לא אומר שופרות של קיבוץ גלויות, אל תתפלל בכלל. לא עושים את תפילה שלך. חייב להיות גם מלכויות, גם זיכרונות כנגד האלה שחושבים שאלוקים שכח את הברית, וגם שופרות כנגד מי שחושב שאין קיבוץ גלויות. אין חלק. וגם להפך זה. אדם יודע רק קיבוץ גלויות. אומר, אנו באנו ארצה, לבנות ולהיבנות בה, העיקר היה קיבוץ גלויות, השאר כבר לא חשוב. אל תגיד שופרות, לא רוצים שישמע אותך. אין שופרות בלי מלכויות. אין משופרות בלי זיכרונות. מי שחושב שאנחנו באנו לארץ, וזה לא מכוח האבות, טעית חביבי. אין דבר כזה קיבוץ גלויות, לא מכוח ברית אבות. כל מה שאנחנו נמצאים פה, זה מכוח ברית אבות. כל מה שנמצא בארץ ישראל היום, מכוח מה זה? מכוח מי זה? מכוח עצמך? אתה החלטת? בכלל בעל הראש. הקמת סוכנות, אז גמרנו? לא. זה הכל כוח של הקדוש ברוך הוא שקראת ברית אבות. אל תאמר בצדקתי וביושר לבבי ואין השם על הארץ, כי אם משומרו את הברית ואת השבועה שנשבע לאבותיך, תמיד תזכור, גם שופרות תמיד עם זיכרונות, גם שופרות תמיד עם מלכויות. לכן אנחנו, אומרת ההלכה, הדבר הזה קשור אחד בשני. אין זה בלי זה.
אין שופר, אין אף אחד בלי השני. ולא עוד, כותב הרן, הרן אחד מהראשונים, הוא אומר כך, לא לבד שצריך לומר מלכויות וזכרונות ושופרות ביחד, ולא אומרים אחד בלי השני, אלא שצריך לומר אותם כסדר הזה. קודם מלכויות, אחר כך זכרונות, ואחר כך שופרות, שיש להם סדר לעכב, שאין לנו רצוי, אלא בשלושתם. אל תגיד לי את זה בסדר הפוך. דווקא בסדר הזה. למה? אני אוסיף ואומר, שתזכור שכל המטרה של קיבוץ גלויות, וכל המטרה של קריטת הברית, היא בשביל המלכויות. לכן מה אתה אומר את המלכויות בהתחלה, כן? כדי שתמליכוני עליכם. כן? איך? דרך הזיכרונות ודרך השופרות. שתזכור שהמטרה העיקרית מה היא? המלכויות. וכך פוסק המשנה ברורה. בשם המגן אברהם. כן? שצריך להזכיר קודם מלכויות, אחר כך זיכרונות, אחר כך שופרות. ואם הוא לא עשה ככה, לא יצא וצריך לחזור ולהתפלל. והקשה עליו אגרות משה, אומר למה? זה ברכה לבטלה, יש דעות שאומרות שזה לא מעכב. אבל הוא אומר, אם המגן אברהם פסק, אני לא יכול לחלוק עליו. כך אומר אגרות משה. אבל הוא מתפלא, למה זה כל כך משמעותי? וכנראה שהסיבה שבגלל זה משמעותי, שוב, כדי שנבין, אנחנו צריכים הרי להתבונן בתפילה. אתה מתפלל, אתה מתבונן, אתה אומר, למה התפילה ככה? למה ההלכה ככה? ההלכה ככה, כדי שתבין. שהמטרה העיקרית שאנחנו באנו לארץ זה לא בשביל שיות עם ככל הגויים. לא בשביל שהגויים לא יפגעו בנו. אני זוכר שפעם אחת, זה היה בתקופה של הסכמי אוסלו. וכל אחד מאיתנו זוכר לצערנו בכאב גדול, שמיד אחרי הסכמי השלום הנפלאים האלה, הביאו לפה מחבלים אוהבי שלום מתוניס, ובראשם חתן פרס נובל לשלום, ערפאת, והביאו אותם לארץ, ואמרו, יהיה מזרח תיכון חדש עכשיו, יהיה שלום עולמי, יהיה... הכל יהיה מקסים. ואיך שהם באו, התחילו אוטובוסים להתפוצץ, והשם ירחם, נרגו אז מאות יהודים. ממש היה נורא והיום, שפכו דמיים, דמם כמיים, ממש היה נורא והיום. היה פשוט נורא. וכל הדבר הזה, זה פשוט היה כאב גדול. כאב גדול. אני זוכר שאבא עליו השלום היה בצפת, וביקשנו לעשות איזו התעוררות של תפילה, כדי, שוב היה באותו יום שהוא היה, היה איזה פיגוע. אז אני זוכר שהוא נכנס לבית הכנסת, והיה שם ציבור גדול, ואמר, למה אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא? למה אנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא, אומרים לו, ריבונו של עולם, תגאל אותנו. אנחנו חושבים, ובצדק, שאנחנו לא רוצים שיהיה פיגועים. אבל הוא אומר, זה לא עיקר הסיבה. עיקר הסיבה, שאם יש פיגועים, יש חילול השם גדול בעולם. יש חילול השם גדול בעולם. אנחנו אומרים בתפילה, גלה כבוד מלכותך עלינו, מהרה. מלכות השם מתגלה עלינו, ישועת השם מתגלה על דוד המלך. צמח דוד עבדך, מהרה תצמיח, וקרנות תרום בישועתך. זה לא רק ישועה שלנו, שכל מי שמציק לישראל כמציק לשכינה, וכל מי שעוזר את ישראל כעוזר את השכינה. אנחנו צריכים להתפלל, עשה למענך, עשה למען שמך. אנחנו מתפללים בשביל שהקדוש ברוך הוא יעשה קידוש השם גדול בעולם. אנחנו מתפללים בשביל מלכותו. כל הקדיש שאנחנו מתפללים, אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, בשבילך, התגדל והתקדש השם שלך. איך?
במלכות, בישועה, במשיח. גם התימנים מוסיפים ויפרוק עמי, לשון הרמב״ם. מלכות השם התגלת, אז הרב עמד שם בצפת על הבמה ואמר, דעו לכם, אנחנו מתפללים ריבונו של עולם, כל הפיגועים האלה זה חילול השם. חילול השם אחד גדול. זה חילול השם. עשה למען שמך, כדי שלא יהיה חילול השם. זה הצעקה שלנו. אמרתי לכם פעם, אני בדקתי בסליחות, יש בסליחות של חודש אלול 49 פעמים שמך, ובעשרת ימי התשובה 75 פעם. כי אנחנו מתפללים למען שמו באהבה. מביא גואל לבני אבניהם למען שמו באהבה. שמה אנחנו צועקים על השם יתברך? למען שמו. שיהיה התעוררות למען שמו באהבה. אז זאת הצעקה שלנו. הצעקה היא לגלות מלכות השם. לכן אומר הר"ן, סדר הברכות בראש השנה הוא מעכב. קודם מלכויות כי זאת המטרה. איך? באמצעות זיכרונות, ובמה? בשופר, באמצעות שופרות. אבל אל תשכח את המטרה, המטרה העיקרית, מלכות השם, ולא שיהיה לנו מלך ככל הגויים. זה לא המטרה. הרב תמיד היה מזכיר, הרב עליו שלום תמיד היה מזכיר, את המחלוקת של רש"י ותוספות, לגבי הברכות, האם ברכות הן מדאורייתא או לא. והדבר הזה הוא מאוד חשוב, מכיוון שאנחנו... בפועל, הגמרא אומרת שברכות, התפילה היא לא מעכבת. אם אדם, אומרת הגמרא, יש לו שני מקומות ללכת. אחד, שיש שם תקיעת שופר, ואין שם סידור, ואין שם תפילות, אין שם ברכות. ואחד, שיש סידור, ויש ברכות, ואין שופר. לאיפה ילך? אומרת הגמרא, שופר זה דאורייתא, תלך למקום שבו יש שופר. משמע ששופר, זה הדבר המרכזי, זה עיקר חובת היום. בשופר אתה מעורר את הזיכרונות, בשופר אתה מעורר את המלכויות, אתה שומע את תקיעת שופר, אתה אומר השם הוא אלוקים. זה בסדר. אבל אז יש תוספות שמקשה על רש"י, איך אתה אומר שברכות זה דאורייתא? הרי בגמרא משמע שברכות זה דרבנן. אבל רש"י אומר את מה שאומר. הוא אומר הרב, מהסיבה הזאת נהגו בכל ישראל, לתקוע בכל ברכה. זאת אומרת, מלכויות, במה עושים מלכויות? בשופר. לכן במלכויות, תוקעים את השרת השטרת. זיכרונות, במה עושים אותם? בשופר. לכן בזיכרונות, אנחנו תוקעים את השרת השטרת. שופרות, מה עושים אותם? בשופר. לכן אנחנו בשופרות, גם כן אנחנו תוקעים את השרת השטרת. אם תסתכלו בסידורים, יש סידורים ישנים, אתה רואה שיש סידורים שלא היו תוקעים בתקיעת שופר, או תוקעים בלחש, תוקעים רק בחזרה, או תוקעים רק תשת פה, תשרת פה, תשת פה, תרת פה. בסידור של הרב תסתכלו, בכולם עושים את השרת השטרת, כי המלכויות באמצעות השופר, הזיכרונות באמצעות השופר, שופרות ודאי באמצעות השופר. אז זו הסיבה שאנחנו עושים כך ועוד, עיקר חובת תקיעת שופר היא דווקא זאת שאנחנו עושים אותה במלכויות זיכרונות ושופרות. הרי אנחנו תוקעים 30 קולות בברכה, נכון? במיושב. ועוד 30 בתפילת לחש, ועוד 30 בחזרה. מה העיקר? מה עיקר התקיעות? האם עיקר התקיעות זה מה שעושים אותם במיושב? או מה שעושים בעמידה, אומר הרב, עיקר קיום המצווה היא על סדר הברכות. ועל מה שהגמרא אומרת, שאנחנו עושים את התוספות האלה בשביל לערבב את השטן, על מה נאמר לערבב את השטן? הראשונות זה לערבב, לא האחרונות זה לערבב. תזכרו, לכן עיקר הברכות שאנחנו מברכים זה על על תקיעת שופר שנאמרת יחד עם מלכויות, זיכרונות ושופרות. כי מלכויות, זיכרונות ושופרות זה באמצעות השופר. המשמעות היא מאוד גדולה. זה מה שהזכרנו בהתחלה, ש...
מביא אותה רוקח, ומה שאומר הזוהר, מה שהזכרנו מקודם, מה שהזכירו, אומר אותה לשפת אמת, מה שאמרנו בהתחלה, שכל הדברים הענקיים האלה, שמלכות השם על כל העולם, לא על כל העולם כולו בכבודיך, שהקדוש ברוך הוא זוכר את הברית, שהוא קראת עם האבות מלפני אלפי שנים, והברית הזאת, זה ברית שהיא קדמה לעולם, וגם השופרות, שזה קיבוץ גלויות מכל העולם, באמצעות מה זה נעשה? באמצעות השופר הקטן שלך. אתה את כל, אתה מעורר את כל הפעולות הענקיות האלה, במה? בשופר הקטן שלך. באותו שופר קטן שאתה לוקח אותו בכנסת ישו, שהוא תהפך בו עוד קצת מימין וקצת משמאל, וכל הקולות קשרים בשופר, באמצעותו, מתעורר שופר של מעלה. באמצעותו, מתעורר קיבוץ גלויות מכל העולם. באמצעותו, באמצעות הדבר הזה, וזה הדבר מאוד משמעותי. אני רוצה עוד איזה שתי מילים שקשורות לתקיעת שופר. אנחנו אומרים, לפני תקיעת שופר, כל העמים תקעו כף, הריעו להשם בכל רינה. כן? אז יש במדרש, מדרש תהילים כתוב, שבימות המשיח באים אומות העולם ואומרים לריבונו של עולם אמנון, שנאמר כל העמים תקעו כף. אמר להם הקדוש ברוך הוא, לי אתם אומרים אמנון? לכו ואמרו לישראל, שלמלא הם לא נתקיימה העולם אפילו שעה אחת, שנאמר ארנינו גויים עמו. ואת המזמור הזה אומרים אותו שבע פעמים. למה שבע פעמים? אז אומר האדמור מצאנץ, בשו"ת דברי יציב, שיש שבע קליפות לאומות העולם שמפריעות להם לומר, ארנינו גויים עמו. קשה להם, זה לא פשוט. שנים הם רגילים לשנוא אותנו, פתאום הם יגידו, כל העמים תקעו כף, הריעו להשם בכל רינה. קשה להם. הוא מביא את הגמרא במסכת קידושין על אביי, שהגיע אליו רב אחא בר יעקב, והוא היה איזה מזיק בבית כנסת אצלהם, בית כנסת של אביי, שאף אחד לא יכול להיכנס שם מרוב שהמזיק הזה, בתוך הקדושה נמצא מזיק. אומרת הגמרא, אביי לא נתן, אמר לאף אחד, אל תתנו לו להיכנס לרב אחא בר יעקב, שישאל בית כנסת, והוא כבר יסלק את המזיק. מספר את הגמרא, נכנס רב אחא בר יעקב לבית כנסת, והמזיק הזה בא להזיק לו, וכל פעם שרבי אחא משתחווה, שבע פעמים הוא משתחווה, נופל ראש אחד מהמזיק הזה, עד שהוא בסוף מתחסל, ואז הקדושה יכולה לפרוח. השיעורי התורה של אביי יכולים להיאמר. אומר האדמור מצאנז, אומר, זה שבע קליפות של אומות העולם שאנחנו כדי לקלף אותם, להוציא אותם, אנחנו אומרים את המזמור הזה, כל העמים תקעו כף. אחי ורעי, אנחנו מדברים הרבה על עלייה, על החשיבות של קיבוץ גלויות. לצערנו, הזכרנו כבר בתחילה, יש מאות אלפים של יהודים, בצרפת לא עולים, ועוד מיליונים מארצות הברית שלא עולים. והאמת היא שאני כל פעם שהייתי שם, ראיתי את הדבר הזה, נקרא לי, כל פעם שאני חוזר מביקור באיזה קהילה בעולם, אני ממש מרגיש שאני במטוס, רוצה לעשות קריאה. כשאני רואה את הדבר הנורא, את ההתבוללות, את השם ירחם, את מה שקורה שם, את הדבר הזה. וכדי לעשות משהו, לא רק לדבר, אז ביקשנו מהרב חיים מרקוביץ', נמצא פה, נבקש ממנו שיבוא וידבר, לארגן רבנים שהלכו והסתובבו בעולם וחזקו את הקהילות. למה? יש יהודים בעולם, אומרים, בארץ רוכבים עוד על גמלים. בארץ עוד גוזרים פאות. כל מיני דמיונות יש להם. השם ירחם. וצריכים להגיד להם את האמת. אז נבקש מהרב חיים מרקוביץ' שיבוא ויגיד לנו כמה מילים, איך בפועל אנחנו יכולים לעשות, לתקע בשופר גדול לחירותנו, וסנס לקבץ גלויותנו. בבקשה.
ברשות מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו שליטה, ברשות הקהל הקדוש, עם ישראל הוא עם נפלא, עם מלא כוחות, עם זו יצרתי לי, עם שהקדוש ברוך הוא בוחר לו, יוצר אותו, תהילתי יספרו, זה עם עם מלא שפע. ועם כזה, זה עם שיש לו אתגר מאוד גדול, אתגר של ההנהגה קשה מאוד. משה רבינו בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, כבד ממני. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אספה לי 70 איש מזקני ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תביא לי 70 איש, ואני עושה אותם, הם יהיו רבני קהילות, שיחד איתם תוכל לשאת את מסע העם הזה, להרים אותו למעלה. אכן, עם ישראל מלא עוצמה וכוח, וכנגד זה רבים אתגריו. הרבה מאוד אתגרים עם ישראל מציב בפנינו, ואנחנו נמצאים בערב ראש השנה, זמן שבו רק מלמדים זכות על עם ישראל. אז מכוח כל העוצמות של עם ישראל, יש גם דברים שאנחנו צריכים למצות את כל הכוחות שבתוכנו כדי לשאת את העם למעלה. אתגרים בתחום של משפחה, ובתחום של חיבור לארץ ישראל, ובתחום של חיבור לתורת ישראל. ועם ישראל צמא לקדוש ברוך הוא מתוך אהבה, מתוך שמחה, מתוך מאור פנים. ולכן, לפני 6 שנים, הקים מורנו ורבנו, הרב שמואל שליטה, את איגוד רבני קהילות, בהשראה וברוחו של מרן, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, כדי לשאת את מסע העם הזה. ומה שהיה גרעין קטן לפני 6 שנים, צמח והיום עלה וגדל, ברוך השם, לקבוצה גדולה מאוד ואיכותית של רבני קהילות שנושאים את מסע העם הזה. אבל כפי שהרב אמר לפני כמה דקות, אתגר גדול ונוסף מחכה לנו. אתגר שעד כה לא כל כך הסתכלנו עליו, לא ראינו אותו. ואלו אחינו בני ישראל היושבים מעבר לים. מיליונים, מיליונים. אולי אפילו רובו של עם ישראל נמצא שם, מעבר לים. רחוק ממקום הקודש, מארץ הקודש, מארץ ישראל. ושם האתגרים רבים, כמו שהרב דיבר. אתגר של התבוללות וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו יודעים ורואים ושומעים. אבל עד היום הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו לב לשמוע, ואוזניים, לב ואוזניים לשמוע ועיניים לראות. ואכן כמו שהרב אומר, אנחנו צריכים להתעורר גם לאתגר הגדול הזה. וברוך השם שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו בתוך איגוד רבני קהילות, להקים אגף שיתעסק בנושא הזה, אגף שנקרא שדרים. שדרים מלשון שדר, שלוחה דרבנן, להיות שלוחי דרבנן, שלוחים של רבותינו הקדושים נוחם עדן, שליחם של רבותינו הקדושים שאימנו כאן בארץ, לפעול ולהביא את רוח תורת ארץ ישראל אל אחינו היושבים מעבר לים. והכל מתוך הכוונה ודחיפה של מורנו הרב שליטה. בימים האלה אנחנו עוסקים ב מציאת שותפים לתוך הנושא הזה. אכן, זה נושא גדול וחשוב מעין כמוהו. ובכלל, כל נסיעת העם הזה היא משימה שדורשת הרבה מאוד מאוד רבנים. רבנים שעוסקים בתוך הקהילות 24 שעות ביממה, מתוך מסירות נפש, מתוך אהבה גדולה, מתוך מאור פנים, מתוך חיוך, מתוך שמחה, להרים ולחבר את העם הזה, את ליבו לאביו שבשמיים. ולכן אנחנו היום נמצאים במצב שבו אנחנו רוצים ולחבר את כל עם ישראל אל המסע הגדול הזה, לפרויקט הזה, ובימים האלה אנחנו נמצאים בקמפיין של איסוף שותפים לנושא. אנחנו מאחלים בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישלח ברכה והצלחה במעשי ידינו. וכמו שהרב אמר, שיתקע בשופר גדול לחירותנו, לקיבוץ גלויות, ידועים דברי הראייה קוק זצ"ל, מרן הרב, בדרשה הידועה שלו בשנת תר צ"ד,
אותה פריש צדיקי, בבית כנסת החורבה, על השופרות שקוראים לעם ישראל לבוא לארץ ישראל. ויש שופרות שאנחנו היינו מאוד שמחים לא לשמוע אותם. אבל אנחנו רוצים שופר גדול, השופר המהודר, שופר של קולו של משיח, שופר שימשוך את עם ישראל אל הגאולה, אל ארץ ישראל, מתוך הבנה של הקודש שנמצא פה, מתוך ראייה של הקודש שנמצא פה, מתוך זה שיבינו שזו ארץ שעיני השם לוקח הבא מראשית שנה ועד אחרית שנה, מתוך חיבור להר הקודש, לירושלים, ובעזרת השם שנזכה השנה כולנו לשמוע כל שופרו של משיח, שנה טובה. הקדוש ברוך הוא זכות ישראל יפרח, רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. שנה טובה ומבורכת, שנה טובה, בהצלחה.